אז מה כבר חברים? אני מאוד מודה לכל מי שצופה בסרטון הזה. כן, אני מודה. אז היה לי טיק טוק, נמאסתי מטיק טוק, אי אפשר לעשות שם כלום, אז עברתי ליוטיוב. יוטיוב אולי יותר קשה להשיג סאבים, אבל טיק טוק אי אפשר לעשות כלום. לא נותנים לך את האפשרות לעשות כלום. אז עברתי ליוטיוב. אני מקווה שגם ביוטיוב אני יכול לעשות משהו, כי זה יהיה מבאס אם לא. אז כן, אני ב50 עוקבים אני צריך בשביל לעשות לייבים. אני מקווה שתצליחו להגיע ל50 עוקבים. אני לא יודע אם שמעתם על זה, אבל זה הסיבה שיש לי ידיים קצרות קצת. זה בגלל שאני די נמוך במציאות, אני לא גובה בקושי. כן, אני לא אומר את הגיל שלי, אבל אני כן אומר שאני 1.29 מטר, שזה די נמוך. ואתם אומרים שם בטח אני איזה בן 9, אבל לא, אני יותר מ9. אז כן, זה די קשה לשחק ככה, אבל אני די מסתדר. יש ילדים שגבוהים ויש להם ידיים ארוכות, ככה זה עובד. אז מקווה שתעשו לי סאב. אז בואו נתראה בסרטון הבא. ביי.